עושים כאילו מצעדים, מקום ראשון, מקום שני,
זמר השנה, זמרת השנה, להקת השנה, כל מיני שטויות כאלה. זה לא שווה כלום, זה לא אומר כלום. אבל מה, אני אגיד לכם, אם היו עושים מבחן, אני לא יודע מי זמר, זמרת, להקת השנה, אין לי מושג. אבל אתם הקהל הכי טוב בעולם, אני אומר לכם, אתם חולים. ואני בטוח. Hey, Jews! Wake up!